אז גוד מורנינג, עכשיו 10, אני צריכה להזמין מונית ל-69. אנחנו התחלנו לעבוד על שיר, אנחנו לא כל כך יודעים, כאילו אני יודעת שאני רוצה להוציא אותו, אבל יש גם עניין של צוות. המנהל האמנותי שלי פחות אוהב את זה, המנהל המוזיקלי על זה, אני על זה, היחצנית אוהבת את זה. זה עדיין כזה התלבטות איך למתג את זה ואיך להוציא את זה. אז כן, אז היום אנחנו עובדים עליו כי הוא נורא כזה עמוס ויש לו כמה תיקונים, אז גם תמיר בא, המנהל המוזיקלי שלי. הנה, אז עכשיו נוסעים לאולפן, אני לא אגיד לכם מה יש היום וכאלה, כי שיהיה לכם מעניין, יהיה נחמד היום. בואו נתפלל כולם ביחד שאני אצלם ואני לא פתאום אפסיק באמצע, כי ביום הולדת שלי אני צילמתי ולוג ופתאום שכחתי לצלם באמצע היום. זה בסדר, במה נראה לך, מה נראה לך, בוואט דה פאקה אולי לעשות את זה אוקטבה למעלה. השקה חזק מדי. נראה לי שעדיף שאנחנו ניקח אותו, נכניס אותו כאילו פנימה. נכון? למה? בגלל ששיגעת אותו... האמת שלא. האמת שמה זה לא היה לי נעים, כאילו, אבל הוא אמר, לא, בואי, וזה. זה תמיד יש לסב לדבר. כן. 60, אתה נסיך. אנחנו אוהבים אותך 60. אז אנחנו ב... אנחנו בצילומאז' ליחס שלך. תביאי קצת, תביאי. מתאמים לך צילומי יח"צ, בינתיים עושים לך סירוקית 2012. אסי, בעיקרון, אם עד עכשיו הפכנו אותה להגזמות הגזמותה, אז היום כאילו משהו קורה שם, נכון? קודם כל אין פאה אדומה. השלב הבא זה הפאה עם הרשת שנתפסת על האור ועם המייקאפ בהדרגה, חותכים אותה יפה, זה נראה טבעי. יופי, ההר, יש לו חר ששווה שר. אוקיי. אתה עושה הכל מכל הלב, אתה מזדהה איתה. ברור. מאמן. תראי, כמו הפרויקט המכשפה מבלר, אומייגה!